הפודקאסט של מוסד שמואל נאמן. פרופסור ירד יבנה משוחח עם דוקטור נועד עלי על החברה הערבית בישראל והכיוון אליו היא צועדת בעידן הנוכחי. בוקר טוב נועד. בוקר טוב ירד, סבח הנור, סבח אלפול. אני מאוד שמח לשוחח איתך פה היום. דוקטור נועד עלי, עמית מחקר בכיר במוסד שמואל נאמן, מומחה לחברה הערבית, לפונדמנטליזם, ועוד מגוון תחומים שקשורים בחברה, סוציולוג במקצועו, והתכנסנו כאן לשיחה היום. אולי תגיד כמה מילים על עצמך ונצא לדרך. אוקיי, כפי שציינת, ערד, שמי נוהד, אני מכפר גלילי בשם שעב, כפר קטן כזה, שקט, או אמור להיות שקט, משכיל לאחרונה, ללא כל ספק עלייה מאוד מאוד משמעותית, סובל מהרבה בעיות של החברה הערבית, כמו השכנים הערבים שלו, סובל מהרבה תחומים, ואולי אני אפרט בהמשך. תודה רבה, אני אתן קצת רקע לשיחה שלנו. כידוע, החברה הערבית מהווה בערך 20% מהאוכלוסייה בישראל, ויש לה בתוך כך השפעה רבה על הצביון של המדינה. אבל בשנים האחרונות, בעיקר בחודשים האחרונים, אנחנו שומעים על החברה הערבית בעיקר בהקשר של האלימות הגוברת, שנראה שהיא יצאה מכלל שליטה. בשיחה שלנו היום, אנחנו ננסה להרחיב את העירייה וגם להעמיק את הדיון בנוגע לחברה הערבית, בחיבור שלה עם החברה הישראלית ומדינת ישראל בכלל, וכרגיל אצלנו במוסד נאמן לבסס את הדיבור על נתונים ועובדות ולאו דווקא על תחושות בטן וספקולציות. אז ברשותך, אפתח בשאלה כללית. ערד, לפני שאתה פותח, שני תיקונים קטנים. א', אני אכן מומחה לחברה הערבית, אבל גם כן ליחסי החברה הערבית עם החברה היהודית, ובו לא נשכח, אני גם כן מומחה לשס. כחלק מהפונדומנטליזם הדתי, וכחלק מהדוקטורט שלי, זה היה שס, וכתזכורת, אני אזכיר את ספרי בן עובדיה לעבדאללה. על פונדומנטליזם אסלאמי ויהודי בישראל. וההערה השנייה, החברה הערבית היא כ-18% מהאוכלוסייה ולא 20%. באמת? אז איך זה מסתדר אם מחפשים בגוגל, אומרים, מוצאים 21%, 20%? באקדמיה למדו אותי לא לסמוך על גוגל. אני חושב שהעניין הוא מזרח ירושלים. אבל העניין הוא מזרח ירושלים, זה ספק. אז הנה השאלה שלי, האם תוכל לתת לנו איזושהי סקירה מהירה לחברה הערבית בישראל? אולי 2-3 דקות ואז ככה נפרט יותר. החברה הערבית היא א' כל חברה משכילה. אפילו משכילה מאוד. היום מעל ל-20% מהסטודנטים בישראל הם ערבים. ואם ניקח בחשבון את הסטודנטים הערבים שלומדים בחול, הרי כ-90% מהסטודנטים הישראלים שלומדים בחול הם ערבים, אז אנחנו מדברים על מעל ל-73,000 סטודנטים ערבים שלומדים היום בהשכלה הגבוהה. על כן, נעים לי להגיד, מרגש אותי להגיד שהחברה הערבית היא חברה משכילה, היא חברה חזקה, היא חברה מעוצמת. בעצם מאז 48 ועד היום היא עברה שינויים מאוד מאוד משמעותיים. ללא כל ספק השכלה גבוהה הוא אחד מהתחומים, אבל גם הערבים מאמינים שהם חברה חזקה, וגם היהודים מאמינים שהערבים הם חברה חזקה. בסקר האחרון שביצענו במדד יחסי יהודים ערבים, 3/4 מהערבים הבוגרים מאמינים שהם חברה חזקה. אבל 58% מהיהודים מאמינים שהמיעוט הערבי הוא מיעוט חזק. כ-90% מהערבים אזרחי המדינה חושבים שהכלכלה בישראל תקרטע בלי הערבים. מעניין שמעל ל-73% מהיהודים מאמינים שבעצם אין חיים לכלכלה בישראל בלי הערבים. ובעצם בשאלות כמה המיעוט הערבי הוא מיעוט מועצם, יש לנו סדרה מאוד מעניינת של שאלות, שעד כדי כך שרוב הערבים מאמינים שלערבים יש השפעה על איזה ממשלה תקום בישראל, גם היהודים. מעניין מאוד. אז פתחת בדיוק בנושא של השכלה, שזה מעניין, בעצם הנתונים שלך מראים שאולי הערבים יותר משכילים מהיהודים בממוצע מבחינת סך הכל לימוד אקדמי.
איך זה מתבטא מבחינת התחומים? זאת אומרת, אנחנו בהחלט מכירים את את הנוכחות האדירה של החברה הערבית ואנשים משכילים בחברה הערבית בתחומים של רפואה, אבל עם השנים אני יודע מתוך היכרותי, מהיותי חבר סגל בפקולטה למדעי המחשב בטכניון, שיש גידול מאוד מואץ גם בכמות וגם באיכות של סטודנטים מצטיינים בתחומי ההייטק, מה שנקרא, מדעי המחשב, הנדסת חשמל ומחשבים וכן הלאה. אתה יכול להגיד כמה מילים על העניין הזה של תחומים, תחומי עיסוק? ללא כל ספק, הייצוג של החברה הערבית באקדמיה כל הזמן הוא בתהליך עלייה, ובשנים האחרונות, אני מסכים עם מה שפתחת, גם בתחומים הכי תחרותיים והכי יוקרתיים. ואני לא צריך לספר לך, עירד, שכ-30% היום מהסטודנטים בטכניון הם סטודנטים ערבים. זו חברה, למה אני כאילו מתעקש שהחברה הערבית היא חברה חזקה, המיעוט הערבי הוא מיעוט חזק. ב-1948-9, בשנות ה-50 בעצם, רוב האוכלוסייה הערבית הייתה אוכלוסייה אנאלפביתית. כלומר, יישובים שלמים לא היה בהם אפילו לא משכיל אחד, כי בעצם לאחר 48, לאחר הנכבה, העצמאות של ישראל, האינטליגנציה הפלסטינית, הערבית בעצם, עזבה, הוזיבה, גורשה מהארץ, ובעצם מי נשאר? נשאר בעיקרון, נשארו העמך. אני עדיין זוכר עירד, ותמיד כאילו בנוסטלגיה כזו, שאבא שלי היה יחסית משכיל. מה זה משכיל? סיים כיתה יוד בזמנו. אני זוכר את האנשים מגיעים לאבא עם מכתב, תקרא לנו את המכתב, מה כתוב במכתב הזה, מכתבים של ביטוח לאומי, דוחות מהמשטרה, כאילו, תקרא לנו מה כתוב כאן. בעצם חברה שהייתה ברובה אנאלפביתית, היום האנאלפביתיות נעלמה מהחברה הערבית, השכלה גבוהה היא הדגל של החברה הערבית, אבל מה שיותר חשוב זה ההשכלה של הנשים. בדיוק, זה רציתי לשאול אותך על העניין הזה. כי בסך הכל החברה הערבית מתאפיינת, על פי התפיסה המקובלת, בדומיננטיות גברית, כן? ובכל זאת אנחנו רואים נוכחות נשית רבה בהשכלה הגבוהה. האם זה באמת, מבחינת הנתונים, זאת באמת מציאות או שזה רק רושם? אנחנו הסוציולוגים, נעים לנו להגיד שהחברה הערבית עברה שינויים ותמורות. אבל את האמת, החברה הערבית עברה מהפכות. והמהפכה המרכזית של החברה הערבית היא תחום הנשים, היא תחום השכלת נשים, היא תחום תעסוקת נשים. אכן, התבגרתי, אבל עוד לא הזדקנתי, אוקיי? ואני זוכר, כשהייתי לפני 20-22 שנה, סטודנט לתואר ראשון, האישה הערבייה הייתה מצרך נדיר באקדמיה, באוניברסיטה. היום המצב הוא הפוך. כלומר, עד לשנות ה-90, אמצע שנות ה-90, נהגנו להגיד ששיעור המשכילות הערביות הגיע ל-19% מהמשכילים הערבים, וזה היה שינוי כביר. היום בעצם האישה הערבייה עקפה מימין, הן את הגבר הערבי, הן את הגבר היהודי, והן את האישה היהודיה. כלומר, היום, שני שליש מהבוגרים הערבים הם בוגרות, שני שליש. וואו. כלומר, מעל ל-66% הן נשים. אם אני משווה אותם לחברה היהודית, החברה היהודית 55% נשים, 45% גברים. כלומר, ייצוג האישה הערבייה באקדמיה הוא יותר מהגבר הערבי, שהוא בעצם 32-34, יותר מהגבר היהודי שהוא 45 ויותר מהאישה היהודיה שזה 55. שינוי מאוד משמעותי, וזה בא לידי ביטוי לא רק בתואר ראשון, גם בתואר השני, והתחרות מאוד קשה גם על התואר השלישי. בתחום הרפואה, בתחום הרוקחות, יש ייצוג יתר לאוכלוסייה הערבית. היום אנחנו מדברים על כ-30% צוות הרפואי, מאלו שעוסקים במקצועות הרפואה הם ערבים. בתחום הרוקחות יש מדדים שמלמדים על מעל ל-50% מהרוקחים בישראל הם ערבים. פשוט מאוד שינויים מאוד מאוד טובים, מעשירים את הפוטנציאל, את פוטנציאל השינוי של החברה הערבית. והזכרת מאוד, מילה מאוד חשובה, החברה הערבית היא חברה פטריארכלית. היום אני לא בטוח.
היום אני לא בטוח שהחברה הערבית היא חברה פטריארכלית. היום החברה הערבית היא חברה במעבר מחברה מסורתית לחברה מודרנית. הבעיה של החברה הערבית בתחום הזה, והנה כבר התחלנו עם הבעיות של החברה הערבית, היא חברה במעבר. המעבר הזה ארוך, כלומר אין חברה שלא עוברת מעבר. המזרחיים בישראל עברו גם כן תקופת מעבר, אבל הייתה תקופה קצרה, הייתה תקופה מוגדרת. אצל הערבים תקופת המעבר היא תקופה יחסית, תקופה ארוכה, ולכן לא ברור לנו האם החברה הערבית חוזרת למסורתיות ולדת כיאה לתיאור שלך כחברה מסורתית, או היא צועדת חזק מאוד בכיוון המודרניזציה, וזו אחת מהשאלות הסוציולוגיות המעניינות ביותר. זה מעניין מאוד, והשאלה באמת, מה הגורמים שהניעו את ההתפתחות הזאת ואת השינויים האלה, ובאמת השאלה הגדולה, מה יהיה הלאה. אבל בכל זאת, ככל שאנחנו מסתכלים על המצב היום, בטח ובטח שבתקשורת, אבל לא רק, אנחנו בפוליטיקה, אנחנו ממוקדים כמעט באופן בלעדי במה שנקרא לפעמים טרור אזרחי, אלימות גואה בחברה הערבית, שללא ספק ממשית ומאיימת. אין פה פייק ניוז, יש פה אמת, הסטטיסטיקה לא משקרת במקרה הזה. האם זה תמיד היה כך, או שזה איזשהו שינוי שחל עם השנים? ואם כן, האם אתה יכול להסביר אותו? החברה הערבית בטבעה היא לא חברה אלימה בכלל, לא חברה אלימה. מ-1948 עד שנת 2000, סוף 99, תחילת 2000, ייצוג הערבים מהפשיעה לא הגיע ל-5%. 4.9%. זה בעצם היה ייצוג הערבים, אזרחי ישראל, מהאלימות, מהפשיעה בישראל, מההרוגים בישראל. כלומר, בין 1980 עד 2000, בסך הכל נהרגו, נרצחו כ-80 ערבים. מ-2000 ועד היום, אנחנו מדברים על 1,700 הרוגים. בעצם, כאילו, מבחינת מספר שנים, זה בעצם כמעט אותו דבר, אבל שים לב, מ-80 לכמעט 1,700 הרוגים. עבר שינוי מאוד משמעותי על החברה הערבית. החברה הערבית היום היא חברה מדממת. השתמשת יפה מאוד במושג טרור אזרחי. אגב, זה מושג שלי שהשתמשתי בו לראשונה ב-2014, והייתה לי מטרה להשתמש בהמשגה הזו, וקודם כל כדי לזעזע את החברה הערבית עצמה. כלומר, כמה החברה הערבית היא רגישה למושג טרור, כמה החברה המוסלמית רגישה למושג טרור, כמה סטריאוטיפי להשתמש במושג טרור לחברה הערבית. התעקשתי, למרות שהותקפתי על ידי סוציולוגים, על ידי ראשי החברה הערבית, מהשימוש במושג הזה, ועמדתי על דעתי להשתמש. ובעצם מ-2014 ועד היום, כל הזמן החברה הערבית מוכיחה שאכן זה טרור אזרחי. כלומר, המילים של אלימות, פשיעה, לא מתארות מה שעוברת האוכלוסייה הערבית, המיעוט הערבי בישראל. רק לציין שמעל ל-70% מהחברה הערבית אין להם ביטחון אישי וקולקטיבי בתוך היישובים שלהם. כלומר, הם בתוך הבית, הם בתוך הרחוב, הם בתוך היישוב הערבי, הפסטורלי, היפה. אם אין לך את הביטחון האישי לישון בשקט, יש לך בעיה. הבנים שלי, ערד, למדו בחול ובמדינה מזרח אירופאית, והייתי יותר רגוע כשהם בחול מאשר הם בתוך הכפר שלי, וזה אומר רבות. החברה הערבית מדממת, שיעור האלימות בחברה הערבית הוא חזק מאוד, ואין אדם חסין בפני הטרור האזרחי בחברה הערבית. אני רוצה רגע לחדד איזושהי נקודה כאן, כי המאזין התמים יכול להגיד, אוקיי, עם השנים רמת ההשכלה עולה באופן מדהים, יוצא דופן, נשים מקבלות השכלה יותר ויותר גדולה, ורמת האלימות הולכת וגדלה. אז האם השכלה גורמת לאלימות? אני לא בטוח. אז אולי תנסה לנתח קצת מה קרה. בעצם הפך את הקערה על פיה כאן במובן השלילי של המילה. יחד עם ההתפתחות המעמד הבינוני גם, אני חושב, תקן אותי אם אני טועה, בחברה הערבית,
קורה האסון הזה, שהאמת היא שמדינת ישראל עומדת ככלי ריק ולא יודעת בינתיים מה לעשות איתו, לפחות לא מבצעת. א', אני אתחיל מהסוף. מדינת ישראל כן יכולה לעשות. היא יכולה, בטוח. אני חושב שההחלטה למלחמה באלימות, בפשיעה, בטרור האזרחי, בחברה הערבית היא החלטה פוליטית. ועד עכשיו לא הייתה החלטה פוליטית אמיתית למלחמה בפשיעה. גם בממשלה הקודמת אתה אומר את זה? בממשלה הקודמת התקופה שלה הייתה מאוד קצרה, היו שינויים, הייתה ירידה בשיעור הפשיעה ב-17%. זה לא מספיק, ללא כל ספק זה לא מספיק, אבל הייתה התחלה. הייתה התחלה של החלטה להילחם בפשיעה בחברה הערבית, אבל היום פשוט מאוד בלגן. איך זה התחיל? אולי לא רק השלטה, אולי גם המינוי עצמו, לא? אתה לא חושב שזה ששמו שם אנשים רציניים שלוקחים את התפקיד הזה, גם מבחינת היכולות שלהם והניסיון שלהם? לא במקרה אני אמרתי החלטה פוליטית, כי כשמינויה חבר הכנסת, סגן השר סגלוביץ', הוא לא היה לבד בתפקיד הזה, הוא היה פרויקטור. 9 משרדי ממשלה היו בעצם בצורה כזו או אחרת היו כפופים לסגלוביץ' בעניין הפשיעה בחברה הערבית. בעיקרון משרד האוצר ומשרד הרווחה ומשרדים אחרים. אבל כשהתחלנו לראות את הניצנים של השינוי, הממשלה התחלפה. בעצם למה שנת 2000 היא נקודת מפנה בכל מה שקשור לאלימות בחברה הערבית? שוב, אני אדגיש את הנתון, עד שנת 2000, שיעור הערבים מהנרצחים, מהפשיעה החמורה בישראל, היה 4.9, היום בעצם 2/3 או 68% מהפשיעה החמורה בישראל היא בקרב החברה הערבית. שנת 2000 בעצם הייתה האינתיפאדה, הייתה ההתקוממות, אירועי אוקטובר 2000, ברוגז בין החברה הערבית לבין משטרת ישראל. משטרת ישראל הדירה את רגליה מהחברה הערבית, נסוגה מהחברה הערבית, מסוגיות החברה הערבית, אבל כולנו יודעים, אין חלל ריק. כשהמשטרה בעצם הדירה את רגליה, ארגוני הפשיעה מצאו להם מקלט חממה מאוד ידידותית בתוך החברה הערבית. חלק מעולם הפשיעה היהודי, ממשפחות או ארגוני הפשע היהודיים, פשוט מאוד, עברו מנהריה, ראש העין, מנתניה, עברו ליישובים הסמוכים, כלומר היה טרנספר של הפשיעה מהחברה היהודית לחברה הערבית. ולכן עולם הפשיעה בחברה הערבית הייתי מחלק אותו לשני חלקים, וכאן גם כן אני מחלק את האחריות. כלומר, לא רק הממשלה אחראית לעניין הפשיעה והאלימות בחברה הערבית. יש לנו בעצם אלימות או פשיעה שניתן להגדיר אותה מקומית, ביתית, שקטטות, סכסוכי אדמה, סכסוכי גבול בתוך החברה הערבית, עבריינות נוער, זה חלק. זה החלק של החברה הערבית. זה החלק שהחברה הערבית אמורה להתמודד איתו, ולצערי הרב לא בהצלחה גם אלימות גדולה. בתוך המשפחה, נדמה לי. גם אלימות בתוך המשפחה, וכשבדרך כלל בחברה המסורתית פטריארכלית, כשמדברים על אלימות בתוך המשפחה, הכוונה היא לאלימות נגד נשים, ללא כל ספק. תופעה כאובה, למרות שהפוקוס של התקשורת היהודית היא על רצח נשים, רצח נשים ערביות בישראל הוא כ-10% מסך הכל הנרצחים, אפילו בשנה הזו 6% מהנרצחים הם נרצחות. אני לא מזלזל בזה בכלל, אבל הביקורת שלי על החברה היהודית, על התקשורת היהודית, לוקחים את זה תמיד על המושג המגונה כבוד המשפחה. אפילו התבטאתי פעם בתקשורת ואמרתי שחברה שרוצחת את, או משפחה שרוצחת את בנותיה על רקע כבוד המשפחה, זו משפחה שאין לה כבוד. הותקפתי, אוימתי על האמירה הזו, ואני לא חוזר בי מהאמירה הזו, אבל שוב, הייצוג של הנשים בתופעת הטרור האזרחי הוא ייצוג נמוך. רוב המוחץ של ההרוגים, של הנרצחים, הם גברים. אבל החלק השני
זו בעצם שהחברה הערבית לא יכולה להתמודד אותו גם אם היא רוצה. ובעצם אנחנו מדברים כאן על ארגוני הפשיעה בתוך החברה הערבית. ארגוני הפשיעה משתלטים לאט לאט על כל חלקה יפה בחברה הערבית. ואני לא אופטימי היום בעניין הזה, כי אנחנו מתקרבים לבחירות לשלטון המקומי הערבי, וכל מי שמכיר את החברה הערבית יודע שהזירה הפוליטית העיקרית בקרב הערבים זה השלטון המקומי, כי זה לא רק ניהול הכפר, בעיקרון המועצה המקומית, העירייה בחברה הערבית היא מקום תעסוקה עיקרי של הערבים. אני בטוח שאתה יודע, עירד, כעוסק בסוגיית ההשכלה הגבוהה, 80% מהנשים הערביות עובדות או בתחום החינוך או בשלטון המקומי הערבי. אז היום הארגוני הפשיעה בחברה הערבית, המטרה שלהם זה לכבוש את השלטון המקומי הערבי, נקודה. או לכבוש אותו ישירות, להריץ אנשים מועמדים לתפקידים, או בעצם מועמדים מטעם, בחלק מהיישובים הם מממנים מועמדים לרשויות מקומיות, בתנאי שבעצם הם ישמרו להם את המכרזים. כמה ראשי מועצות מקומיות ערביות היום מאוימים? כאן בשמואל נאמן הם עוד גוף, אנחנו התחלנו לבדוק אלימות פוליטית בחברה הערבית. ראיינו עד עכשיו 33 ראשי מועצות מקומיות ועיריות ערביות. כמה אתה משער מתוכן שעברו איום כלשהו בקדנציה הזו? רוב. רוב גדול. רוב גדול מהם, אפילו חלק מהם איום 6, כלומר זה מושג, איום בדרגה 6, זה מושג חדש בחברה הערבית שלא הכרנו אותו קודם, אז איום בדרגה 6 זה אומר שמחויבים בשומר ראש. אז אם הטרור האזרחי, אם ארגוני הפשיעה, אין כלים לחברה הערבית להתמודד, אין להם יכולת להתמודד, רק מדינה ורק מדינה חזקה שרוצה להתמודד עם הארגון, עם ארגוני הפשיעה, יכולה להצליח. בינתיים בעצם ההחלטה הזו עוד לא התקבלה, לצערי. אני רוצה קצת לשאול אותך על העניין של, אנחנו מדברים על החברה הערבית בשיחה הזאת, והרבה פעמים נוטים לעשות את זה כמקשה אחת, אבל ברור שהיא לא, איננה כזאת. וגם מבחינה גיאוגרפית, אני מניח שיש הבדלים בין ערים מעורבות למשל וכפרים, צפון, דרום. אתה יכול טיפה לפרט על העניין הזה? החברה הערבית היא לא עשויה מקשה אחת. החברה הערבית היא חברה הטרוגנית מכל הבחינות. מבחינה דתית היא הטרוגנית, כ-83.6% מהערבים אזרחי ישראל הם מוסלמים, 8.3% הם נוצרים, וכ-8% הם דרוזים. לכן מבחינה דתית עדתית הם מגוונים. ניתן לחלק את מקומות המגורים של האוכלוסייה הערבית. הרוב גר בגליל, 56.5% מהאוכלוסייה הערבית גרה בגליל, כ-23% גרים במשולש, כ-12% גרים בנגב, והשאר גרים בערים המעורבות. בשנים האחרונות יש נהירה של האוכלוסייה הערבית לכיוון הערים המעורבות והערים היהודיות, וזה משלוש סיבות מרכזיות. הסיבה המרכזית, בעצם אין אדמות לבנייה לגיל הצעיר, אין תוכניות מתאר בחלק גדול מאוד של היישובים הערבים. וצעירים ערבים היום משכילים, מחפשים איכות חיים. איכות החיים נמצאת בעצם ביישוב היהודי או ביישוב המעורב, שבעצם נותן הרבה יותר כלים. והסיבה השלישית, לצערי הרב, צעירים ערבים בורחים מהכפר הערבי. בורחים גם מהאלימות, גם מהסיטואציה הכללית. במדד הביטחון האישי והקהילתי שלנו במוסד שמואל נאמן, עם יוזמות אברהם, גילינו בעצם שכ-40%
מהאוכלוסייה הערבית הבוגרת שוקלת להגר מהכפר שלה על רקע האלימות. כ-40%. זה בעצם נתון מפחיד. ומבחינה סוציולוגית, למה זה מפחיד מאוד? כי בעצם מי מהגר, מי עוזב? מי שיכול. זה שיכול. כן. וזה בעיקרון, ציינת את זה, וזה נכון, ציינת את מעמד הביניים בחברה הערבית. מעמד הביניים בחברה הערבית, מעמד מתרחב. על רקע השכלה הגבוהה, על רקע תעסוקת נשים, על רקע השכלת נשים, מעמד הביניים הערבי מתרחב. אבל החשש שלי שהחברה הערבית תתרוקן ממעמד הביניים, שבעצם זולג לכיוון העיר היהודי. 9% מהחברה הערבית שוקלים להגר מהמדינה כתוצאה מהאלימות. כלומר, השאלה שלנו במדד הייתה מאוד ישירה. לא שאלנו האם אתה שוקל להגר או לעזוב. השאלה הייתה האם אתה שוקל להגר מהיישוב שלך על רקע האלימות הגואה ביישוב שלך. זו בעצם השאלה. כלומר, לא עניין איכות חיים ולא ולא. העניין הוא אלימות ופשיעה וחלק גדול מהציבור הערבי שוקט. אז החברה הערבית היא חברה הטרוגנת בעצם מכל הבחינות האפשריות. אוכלוסייה עם פוטנציאל מאוד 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 חזק, שמדינת ישראל עדיין לא הצליחה לממש אותו, לא הצליחה למקסם אותו לטובת הכלל, לטובת החברה הערבית. והבעיה של החברה הערבית הם בעצם הצעירים של החברה הערבית, שהם בעצם מחוסרי מעס. נתונים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, נתונים של מחקרים מלמדים על בין 36% ל-44% מבני גיל 18 עד 24 הם בעצם מחוסרי מעס. לא עובדים, לא לומדים, לא עושים כלום. היום שלהם זה לילה, הלילה שלהם היא יום, והם מאגר מאוד מרכזי לגיוס לארגוני הפשע, למשפחות הפשע. קל מאוד לגייס צעירים, ולדאבוני הרב, אפילו צעירות. זה דברים באמת, באמת מחרידים. אז יש כאן איזה מצב שלכאורה עולה לא מוצא, כי מצד אחד הבעיה, תיארת אותה בצורה מאוד מאוד ברורה וצלולה. מצד שני, לא נראה שלמשטרה יש היום את היכולת בכלל להתמודד עם העניין הזה. ולאחרונה עולה הנקודה השאלה האם לשלב או לא לשלב את השבק בעניין טיפול בפשע המאורגן. אני אשמור את דעתי על העניין הזה, אני אשאיר אותך בתור מומחה, אבל אני מאוד אשמח שאתה קצת תאמר מה דעתך על העניין הזה. כן, זו אחד מהסוגיות שעולה בתדירות מאוד מאוד גבוהה בחברה הערבית, ותמיד שואלים אותי האם להכניס את השבק לחברה הערבית, ותמיד תשובתי, מתי הוא יצא? השבק לא יצא מהיישובים הערבים כל הזמן. הוא מעורב בכל דבר בתוך החברה הערבית. אבל מערכת היחסים בין או ההיסטוריה של מערכת היחסים בין החברה הערבית לשבק מחזירה אותנו אוטומטית לתקופת הממשל הצבאי. זו תקופה שאנחנו לא רוצים לחזור אליה. בעצם הסימפטום המרכזי לשבק זה חזרה לשלטון הצבאי, בין 1948 עד 1966. מערכת היחסים היא אחורה, היא מתוחה, היא לא טובה בין השבק לבין החברה הערבית. להתייחס לסוגיה אזרחית במשקפיים ביטחוניות, במשקפיים לאומיות, זה לא משרת את הבעיה. השבק יכול להיות חלק מהבעיה, לא יכול להיות כחלק מהפתרון. השבק הוא לא חלק מהפתרון. א', זה לא התפקיד של, לא התפקיד שלו. ב', מערכת היחסים היא לא טובה. וג', וזה הדבר הנכון, מתי שואלים את האוכלוסייה הערבית, האם באמת הם מעוניינים או לא מעוניינים? זו החלטה של ממשלה. ואני אתן לך דוגמה שבעצם הצעת מחקר שאפילו הראיתי לך על תחנות משטרה בתוך החברה הערבית. כן. החברה הערבית התנגדה להקמת תחנות משטרה. לא נתווכח עכשיו, זה נכון, זה לא נכון. החברה הערבית התנגדה. ממשלת ישראל החליטה להקים. היה סעיף בחוק שאומר, כדי להקים תחנת משטרה או נקודת משטרה ביישוב מסוים, צריך רוב של חברי המועצה.
כפר כהנה, ואני אתן לך במג'ד אל-כרום, בכמה יישובים ערבים. המועצה המקומית התנגדה פה אחד לכניסת המשטרה. שינו את הסעיף הזה בחוק. היום מי שקובע על הקמת תחנת משטרה זה שר הפנים. אז בעצם התנגדו הערבים לכניסת תחנות משטרה, והמשטרה החליטה, והממשלה החליטה אחרת. אם המדינה רוצה להכניס את השבת לעניין הזה, היא כן יכולה. לא, אבל, אני חושב שהמשטרה יכולה להיעזר בשבק. יכולה להיעזר בכלים של השבק כדי להתמודד עם הפשיעה בתוך החברה הערבית, למרות שאני אומר, השבק הוא לא נחוץ. ב-2012 הוזמנתי לאחד מהוועדות של כנסת ישראל. הוזמנתי על ידי דוקטור אחמד טיבי, נכחו באולם ראש הממשלה בנימין נתניהו, ראש הכנסת, 9 שרים, 40 חברי כנסת, אירוע מאוד משמעותי למלחמה בחברה הערבית. ובעצם חוץ מהסטטיסטיקות והמחקרים וכולו שהצגתי, אמרתי להם חברים, ב-2011 נרצח צעיר ביישוב שלי, בשעב, אוקיי? עד עכשיו אנחנו, יש לנו נרצח, אין לנו רוצח, אנחנו לא יודעים מי. באותה התקופה, ילד צעיר מהכפר שלי, גנב אופניים מהיישוב יעד. השבק לא התערב, אבל תוך 3 שעות, האופניים חזר לבעליו המקוריים, אבל את הנרצח אנחנו לא יודעים. האם החברה הערבית שיתפה פעולה בעניין האופניים, ולא שיתפה פעולה בעניין הרצח בתוך החברה הערבית? איך אומרים בעברית? שטיות במציאים מדיות. טוב, דברים באמת, באמת לא פשוטים, אבל אנחנו, במוסד נאמן תמיד אופטימיים. אז, אני רוצה באמת לשאול אותך, יותר על, פתרונות, ועל איך מיישמים אותם בפועל. איך מיישמים אותם, איזה החלטות פוליטיות צריך לקבל, איך גורמים או מקדמים את זה שההחלטות כאלה תתקבלנה. איך משתפים את האנשים המשמעותיים והטובים בחברה הערבית, זאת אומרת, לסייע בפתרון הבעיות ולא להסתגר ולומר, אוקיי, זאת בעיה שהיא לא שלנו. זאת אומרת שאנחנו לא יודעים אחרי לפתור אותה וכן הלאה. הרי בסופו של דבר, בלי איסוף של הרבה מאוד כוחות, יהודים וערבים, ולא רק כוחות פוליטיים ממשלתיים, אלא אני חושב גם כוחות חברתיים, המצב כנראה לא ישתפר בזמן הקרוב. אז מוסד שמואל נאמן, ללא כל ספק, אנחנו אופטימיים במוסד שמואל נאמן, וכפי שאתה יודע, ביולי יהיה לנו שולחן עגול כאן בשמואל נאמן, שישתתפו בו כל המי ומי בחברה הישראלית, ממשרד ביטחון הפנים, למשטרת ישראל, להנהגה הפוליטית, להנהגה החברתית, למומחים, לאקדמיים וכולו, ובעצם בהזמנה כתבנו מושג שאני כתבתי, אבל אני לא מאוד אוהב לחשוב מחוץ לקופסה. אז כן, נתחיל לחשוב מחוץ לקופסה. אבל לעניין הפתרונות, לעניין האלימות, יש לנו פשוט מאוד צעדים ארוכי טווח, ויש לנו צעדים קצרי טווח. ארוך טווח זה בעצם חינוך, חינוך, חינוך. והצענו בעצם למשרד החינוך, הצענו לשלטון המקומי הערבי, שעת חברה שבועית, לחנך את הילדים הערבים כשהם קטנים בעניין הסובלנות, בעניין הדמוקרטיה, בעניין קבלת האחר, בעניין דיאלוג. כלומר, לפני כמה שנים השתתפתי בכנס בסדנה בלטביה ובליטואניה. כלומר, איך מחנכים את הילדים לדיאלוג? ילדים מגיל קטן, איך מחנכים אותם לדיאלוג? ואמרתי, חברים, יש לנו ניסיונות ממיעוטים אחרים, ממדינות אחרות, מקבוצות אחרות, שחינכו לדיאלוג. חינוך הוא הדרך הטובה ביותר, אבל ארוכת הטווח. החברה הערבית היום לא סובלנית לפתרונות ארוכי טווח. היא רוצה בעצם פתרונות מיידיים. לכן, צעד ראשון שממשלת ישראל חייבת לקבל זה מיגור הנשק החם מהחברה הערבית. זו בעצם הקריאה של הציבור הערבי. תוציאו את כל הנשק המורשה והבלתי מורשה מהחברה הערבית. המורשה אם זה לכוחות המשטרה וכולו, כלומר אין לי בעיה איתו. אבל יש
יש המון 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 נשק בתוך החברה הערבית, יש ספקולציות לכאן, יש נתונים משם, אין לי כלים לבדוק את, את העניין הזה, אבל דבר אחד אני יודע, יש הרבה נשק. כן, יש כן. הרבה נשק, והנשק הזה הוא בעצם נשק בשימוש. אז קודם כל לנקות את החברה הערבית מהנשק, לפרק את ארגוני הפשיעה, וממשלת ישראל יודעת לפרק ארגוני פשיעה כשהיא מעוניינת, כשהיא רוצה, היא כן יודעת. אבל הסיבות המרכזיות של האלימות הן בתחום הרווחה, הן בתחום התעסוקה, תעסוקה צעירים, אבטלה גואה, בעיית קרקעות בחברה הערבית. צריך פשוט מאוד להתייחס לבעיית האלימות והפשיעה בחברה הערבית כאל מכת מדינה. שיתוף פעולה בין משרד, בין משרדי ממשלה שכולל את הכל כדי לטפל, אבל עם רצון אמיתי להתמודד, לא רק להקים ועדות. ובישראל אנחנו לימודים שהקמת ועדה זה קבירת סוגיה. וזאת לא המטרה שלנו. על החברה הערבית להתמודד עם כל מה שקשור לפשיעה המקומית הביתית שלהם, צריכה לחנך את הילדים שלה נגד אלימות, סובלנות, דיאלוג. כלומר, זה חלקה של החברה הערבית, חלקה של המנהיגות החברתית והפוליטית בתוך החברה הערבית, והמלחמה בארגוני הפשיעה זה חלקה של המדינה. אני חושב שאלה מילות סיום מצוינות, אז שוקרן נוהד. עפון צדיקי. ושמחתי מאוד לשוחח איתך. הכיף כולו שלי. תודה רבה.